איך אדם זוכה לאפשרות שהוא לא נופל לעצבות, לייאוש ולדיכאון? איך? אומר האבן עזרא על הפסוק, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. דברים, פרק י"ד פסוק א', אומר האבן עזרא, תראו זה משפט מדהים, אם תדעו שאתם בנים להשם אלוקיכם והוא אוהב אתכם יותר ממה שהאבא אוהב את בנו, אל תתגודדו על מה שהוא עשה לכם. כי כל מה שיעשה האבא לטובה הוא. ואם לא תבינו מה שברור העולם עושה, תסמכו עליו שהוא עושה את הטוב ביותר, כמו שהבן הקטן סומך על מי? על אביו, שיוביל אותו לדרך מבטחים, יקנה לו מה שצריך, ויושיע אותו מכל דבר, וייתן לו את ההצלחה הטובה ביותר שיש. הרבה אנשים קשה להם מאוד להאמין בבורא עולם. ולמה? הם מפעילים את השכל שלהם בכל דבר שהוא בעולם. מפעילים את השכל שלהם בכל דבר שהוא בעולם. איך אני אאמין? תראה מה יש כאן, ותראה מה יש כאן, ותראה מה קורה לי כאן. איך אני אאמין? איך? אומר האבן עזרא, גם אם אתה לא מבין, ויש לך שאלות, ויש לך ספקות, ויש לך הערות, ואתה חסר שקט, בסדר, קורה. אבל תסמוך עליו כמו שבן קטן סומך על אבא. אביעד מותק, פעם ראית ילד קטן שהוא בוכה לאמא בלילה, למטרנה, האם הוא דואג באותם רגעים שמא האמא לא תביא לו מטרנה? הוא לא דואג. אצלו זה משהו טבעי בגוף, שאם אני בוכה, מה היא עושה באותו רגע? כמה מניקה אותי, מה השאלה? כמה מביאה לי מטרנה? שימי לק. תחליפי חלב למיניהם. באופן טבעי, לא? רק קורא לה, ישר היא מגיעה. הוא לא דואג. רק השיטה שלו להביא את האמא אליו, זה השיטה. אומר אבן עזרא, אתה לא מאמין, יש לך שאלות, ספקות, קשיים. בסדר, קורא לגיטימי, לא נחרב בעולם. אבל תסמוך על בורא עולם, כמו שבן קטן, סומך עליו. למה את זה אתה לא עושה? אומר האבן עזרא, אם לא תבין את בורא עולם, כאשר לא יבינו, כמו שלא יבינו הקטנים, את מעשה אביהם, בסדר, אומר, אבל תסמוך עליו, כמו שהקטן סומך עליו. וזה יסוד האמונה, כי עם קדוש אתה, להשם אלוקיך. זה בדיוק מה שכתוב בפסוק, מאוד עמקו מחשבותיך, איש בער לא ידע, וכסי לא יבין את זה. אל תנסה להבין את בורא עולם, אל תנסה. למה? בורא עולם מאוד עמקו מחשבותיך. דניאל, אל תנסה להבין את בורא עולם. לא מחשבותיכם, מחשבותיי. לא מעשיכם, מעשיי. יש לבורא עולם מחשבות עצומות וגדולות, הרבה יותר מאיתנו. ששיקולים ומחשבות ותתי מחשבות לאין ארוך מאיתנו. אל תחשוב. עוד המקום מחשבות. אתה לא מאמין, מכל סיבה. אל תברח מהאמונה אבא. תסמוך על אבא גם אם יש לך שאלות, כמו שקטן סומך עליו. ועל ידי כך נזכה בעזרת השם לברכה גדולה ולהצלחה, ונזכה באמת לסמוך על בורא עולם. כי אם סומכים עליו, אני לא שואל שאלות. סומך עליו, כמו אבא שלי, הוא ידאג. כאשר הקטן יסמוך על אביו. ועל ידי כך נבשע, ממהרה, וכן יהי רצון ונאמר.